רוצים ממני? שחרור רפואי, משהו? כל הילדים. מוגבלות? קדימה. גם כאלה... תומר! תומר! מיטל, לך יש כבר בלי מלווה? מה אתם רוצים שאני אעשה? יאללה, בואי, מעיין. זה כיף! מה לעשות? תכף יבוא, בואי אליי טיפה, בואי אליי טיפה. יפה, קודם כל, סימנים מוסכמים, בסדר? דגל אדום, איך היה? לא, אדום זה ככה, שחור זה ככה, לבן זה ככה. עצרנו? נהדר, יפה. משימה ראשונה, תקשיבו, משימה ראשונה, אנחנו מניפים מצנח, צבע שאני אומר, צריך לעבור מתחת למצנח לצבע אותו צבע מולו. אם אני אומר אפור, זה אפור. בסדר? אפור, אדום, צהוב, כחול, ירוק, כתום, צהוב. יש? אני אומר אפור, אני מתחלף. אבל יש שתי ירוקים. גם את. מלמטה. אנחנו לא מורידים ידיים, משאירים ידיים למעלה. הבנו? יש? רגע, חיים, שנינו מתחלפו ביחד. לא, יש ירוק. עם ירוק, מה הבעיה? זה לא ירוק. זה יהיה זהוב. זה יהיה זהוב. זהוב. עם בית סופית. צהוב. יש? מוכנים? צריך למלא שם בצבע. והרם. יפה, אורד. רציתי לבדוק. יפה. הרם. אדום. אדום מהר להתחלף. מה זה אדום? האדום מתחלף. תסגור. פעם הבאה תחריג, תאכלי אותה. עכשיו למדת? אני לא עושה. יש כאלה שלומדים לאט. אני לא לומדת לאט. יש? הלאה. פטי, תעשה מה. צהוב וצהוב. אורד. כשאני אומר לו, הרי מורידים, לא לפני. יש? הלאה. הופ. כחול תכלת. מה אתה רצת? אבל זה אפור. לא, במשפחה יש בעיה עם צבעים. גם אבא שלי היה עיוור צבעים. מוכנים? יש? כן? הלאה. סגול! מה את רצה? איך הרס"ר בצבא הודיע ליוסי שאבא שלו נפטר? כל החיילים תעמדו במסדר, כל מי שיש לו אבא צעד אחד קדימה. מוישה, לאן אתה הולך? יאללה, מוכנים, לא יפה, הלאה. יש? כן. הלאה. כתום, אפור. אורד! אוקיי, עכשיו תקשיבו, שנייה. כדורים! עכשיו, ילדים להצטרף עכשיו. אנחנו נפח את זה, נבנה הר גבוה כמו החרמון. יהיה מלא אוויר, ילדים זה לא מתנפחים. אם תקפצו על זה בזינוק, שפכטל של הזה, ככה לא, לעלות על בזהירות, להוציא את האוויר. רק מי... מה זה הצפיפות שם? אני אעבור. ילדים להתפזר יותר. ילדים להתפזר. אפשר ללכת להורים לא שלכם גם. זה הזמן. אוקיי, אנחנו עושים, מצמידים לרצפה. בואו נעשה קודם ניסיון ראשון, להרים, להצמיד מהר. לא רע, יפה? לא רע. אוקיי, ביצוע יפה. אני אומר משהו, מי שמתאים למה שאני אומר, עולה על המצנח. מוציא את האוויר. הבנו? הבנו? רק ילדים? רק מי שמתאים לו הדבר. בסדר? ולהרים למעלה, להצמיד. מי שלובש כובע הפוך. לא לזנק, הלאה, להוציא את כל האוויר כבר! לא, זה לאט, אתה לא... תתחיל לתפקד. לצאת מה. הלאה. איך אני אבוא לעשות את זה? מוכנים? כן? עכשיו אני הופכת. ולהרים. רק מי שיש לו עוד אח או אחות. למה אף אחד מהמבוגרים לא עלו? זה מעניין. כאילו פה... האמת היא שבאמת מצחיק, לא חשבנו על זה אפילו. יפה, הלאה. מוכנים? והרם. רק מי שיש לו רישיון על אופנוע.
יפה, מוכנים? בואו נראה את המצב פה, בדרך כלל חצי מהקבוצה עולה, בואו נראה אם זה נכון גם פה, להרים. כל מי שאבא שלו או אמא שלו או הוא, מורה או מורה. זה הכל? גם יועצת, זה נחשב. אוקיי, יפה. למתוח. עכשיו שימו לב, המשחק הוא זה. לא, למתוח. ים לבן, ים לבן, ים לבן, ים אדום, ים אדום, לא משנה, ים שחור, חזק, חזק, בלי רוח. יופי, עצור, ים לבן. להקשיב. אנחנו, יהיה כדור. אתה לא שם עוד כדור. יפה? אוקיי. ועד צבעוני. כולל הקטנה. אתם קבוצה אחת. לא, בלי צבעוני, עד אליה. צבעוני יצא פה. עד ליפעת. כל אלה אתם קבוצה אחת. אם הכדור יצא פה, מעלך, ביניכם, יצא לכיוון החצי הזה, כן? לנו יש נקודה. יצא לחצי הזה יש נקודה. מה אסור? אסור לבעוט מלמטה, כן? אסור להעיף עם היד. מותר, אסור לעזוב ידיים. אם עף לי כדור ונגחתי, בסדר? כתף בסדר, רגל בסדר. העיקר שיחזור, אסור לעזוב את המצנח ואסור לבעוט מלמטה. עם מה שאתה רוצה, מוכן? עוד פעם, אתם קבוצה אחת, אף אחד לא מחזיק בידיות, אתם עוללו חזק. הילדים תחזיקו חזק כי אתם תתחילו להתנתק מפה. בסדר? אם הילד עף מעל החצי ההוא זה גם נקודה. זאת אומרת, אם הצלחנו להעיף אותך, זה גם נקודה. יש? יש? הלאה, מוכנים? כן! התחלנו. הלאה, אלהם! הופה! אלהם! הופה! חזק! תנו להם לעבוד.